ערב טוב לכולם, אני שמחה לארח כוכם בסדרה החדשה שלנו, השכנים ושכינה, השכנים ושכינה, עם הרבנית דוקטור אסתר פישר, ראש מדרשת עין הנציב, אישה שהמון המון שנים עובדת בקידום לימוד גמרא לנשים, לימוד תורה לנשים ברמה גבוהה, ואני מאוד שמחה לארח אותה כאן, אז תודה. יופי, תודה רבה. לשלום לכולן, פרצוף אחד מוכר ואהוב אני רואה כאן, ואחרות, אז מי שכאן ברוכה הבאה, ותודה לאדרן על ההזדמנות הזאת ועל המיזם המקסים הזה. אז אני אשמור על כללי הפורמט, שמה שהבנתי זה כמה דקות קצרות של פתיחה, ואז אני משגרת אתכן לזמן חברותה, ואנחנו נתכנס חזרה אחרי שככה קצת נגעתם בסוגיה כדי שנוכל לעשות איזשהו מהלך מסכם. אז אנחנו באמת בסדרה הזאת, ובמיוחד היום אנחנו ממש נלמד את סוגיית הפתיחה של מסכת בבא בתרא. בפעמים הבאות נתקדם קצת אל תוך הפרק. ואז אני רגע רוצה ממש בקצרה להגיד כמה מילות הקדמה על מסכת בבא בתרא, ואולי יותר רחב מזה, בכלל על הבבות, שלושת הבבות שלנו. אני נזכרת עכשיו שרציתי לומר עוד משהו לפני שאני מתחילה, ממש לפני שעה ככה כשהתכוננתי לשיעור, הבנתי שהלך לעולמו פרופסור דוד וייס הלבני. אז אני חוקר תלמוד חשוב, איש יקר, עם הרבה הרבה זכויות. אני רוצה להקדיש את השיעור הזה לעילוי נשמתו, וכל לומד ולומד את תלמוד היום ובכלל צריכים להוקיר את האיש היקר הזה. אז זהו, עכשיו שהשלמתי את הדבר החשוב הזה, אני אחזור לבבות. בלי הרבה הרחבה, אני רק נאמר שהמבנה הזה שמוכר לנו של שלוש בבות, בבא קמא, בבא מציעא ובבא בתרא, כבר אמרו פרשנים וחוקרים שכנראה בעבר היו מכונים מסכת נזיקין, אנחנו מכירות את סדר נזיקין, אבל כנראה ששלושת הבבות האלה במקור היוו מסכת אחת, ששמה היה מסכת נזיקין, ובאיזשהו שלב הם התפצלו לשלושת הבבות, כמו שאנחנו מכירות, כשכל אחת מחולקת, כל אחת עם עשרה פרקים. והרבה שאלות נשאלו על החלוקה הזאת, המאוד מאוד סימטרית ומסודרת, איך יכול להיות שככה המסכתות כל כך מסודרות. ויש אומרים שבאמת, אם זה היה מסכת אחת, אז פשוט עשו את כל כך גדולה של 30 פרקים, משיקולים פרקטיים. החליטו, מי שהחליטו, לחלק את זה ככה לשלושה שערים, כמו שאנחנו יודעות. אבל יש גם הרבה מי שעוסק בתכנים של השערים האלה, כי אנחנו היינו יכולות, וזה לא נושא השיעור, וגם אין זמן לזה, לדבר על המאפיינים של כל אחד מהשערים, ואז אנחנו גם היינו מגלות שלכל אחד יש מאפיין אחר, ועוסק בזווית אחרת של הדבר שנקרא מסכת נזיקין. מי שגם עסק בזה באופן מאוד מעניין, ואני רוצה להביא את דבריו לפתיחה, זה הרב קוק. יש לנו תיעוד נדיר של שיעור הפתיחה של נתן הרב קוק, כשהתחילו ללמוד את מסכת בבא בתרא בישיבת מרכז הרב, אז. והרב קוק יש לו מהלך מרתק, שוב, אני רק הולכת לתמצת אותו, שבעצם הוא שואל על הסדר הזה, למה בבא קמא, התכנים של בבא קמא הם ראשונים, התכנים של בבא מציעא אחר כך, והתכנים של בבא בתרא הם בסוף. והוא שואל, הוא משתמש בשני מטבעות לשון מוכרות לנו, האם הסדר הזה הוא סדר של עלייה או סדר של ירידה? הוא קורא לזה כל המקודש מחברו קודם את חברו, או המוכר לנו יותר מעלים בקודש. כלומר, אם אנחנו צריכים להתייחס למבנה של מסכת נזיקין, כמשהו התפתחותי אבולוציוני, שהדברים הולכים ומגיעים לאיזה פסגה, או דווקא הפוך, בבא קמא זה הפתיח ככה, הקרשנדו, ואחר כך זה שינוי. אז זה בכלל שתי דרכים מעניינות להסתכל על כל מיני סדר של דברים. הרב קוק אומר, הוא לוקח את זה דווקא לקריטריון של עד כמה המסכתות האלה בנויות על הפסוקים, עד כמה הם קשורים לתורה שבכתב. הוא מראה דבר די ידוע וברור שבבא קמא זה ענייני הנזיקין, מאוד צמודי פסוקים, ארבעה אבות נזיקין, בבא מציעא, דיני שומרים ועוד, מקושרים גם הם אל פסוקים, אבל כבר צריך לעשות פעולה מדרשית כדי להרחיב ולהגיע למסקנות של בבא מציעא. ובבא בתרא, והנה אנחנו מגיעים לענייננו, אומר הרב קוק, זה מבוסס על סברות. באמת יש מעט מאוד פסוקים
אם תראו את מהדורת אלבק, שיפה אוסף לנו את, של המשניות, או קהתי שאוספים לנו את הפסוקים בתחילת המשניות, כמעט אין פסוקים, מה נביא בבבא בתרא, מחת התורה שבכתב. ואומר הרב קוק, בבא בתרא זה סברה, זה הסברה האנושית. ועכשיו השאלה שאני אשאיר אתכם איתה, אתם מוזמנות להתחיל את החברות עם זה, האם ההתקדמות הזאת ממסכת שבנויה על פסוקים, למסכת שבנויה על סברה אנושית, זה מעלין בקודש, או שזה כל היום הקודש מחברו קודם את חברו? אני אשאיר אתכם קצת סקרניות וקצת לחשוב על זה, וכמו שכדרכו של רב קוק, הוא כמובן לא נותן לדבר הזה תשובה חד משמעית, אלא מראה לנו שגם וגם. אני רק רוצה לקחת את השאלה הזאת בתור שאלת פתיחה לשיעור שלנו היום, כי מה שאנחנו נראה בסוגיית פרק השותפין, זה, אני רוצה לקחת את זה לאותה שאלה. האם המודל החברתי שהפתיח שבבא בתרא עומד להציג לנו, זה מודל של מעלין בקודש, כלומר זה פסגת היחסים האנושיים האפשרית, או אנחנו נראה שהפרק והיום, הסוגיית הפתיחה, דווקא מעמידה את מערכת היחסים הזה של השותפים האלה והשכנים, שתכף נכיר אותם, קצת ככה בעייתית ומורכבת, ואז מבנה מסכת נזיקין הוא דווקא כל המקודש מחברו קודם את חברו. מין ירידה ופשרה. אז עם המבוא הזה של הרב קוק, רציתי לפתוח את המפגש שלנו היום, ולגשת יחד איתכן לסוגיית הפתיחה של מסכת בבא בתרא, פרק השותפין, וכבר המילה עצמה מזמינה אותנו להיכנס למרחב של חצר משותפת, עם שכנים ושותפים, שכפי שאתם תכף תראו, יש להם שאלות לגבי השותפות שלהם, והם הם רוצים לחלוק או לשנות את מודל השותפות, ודרך הסוגיה הזאת אנחנו נשאל שאלות על שותפות, על חלוקה, על הפרטה, על מודלים אפשריים של חיי חברה וקהילה, וזה יכניס אותנו לתוך הפרק שנקרא פרק השותפים, ובאופן ספציפי היום סוגיית הפתיחה של המסכת. אז אני מאחלת לכם לימוד טוב, אני רק רוצה לדייק ולומר שכפי שאתם תכף תראו, אנחנו מתיימרות לחסות היום דף וחצי, זה באמת יומרני, אני רוצה לשים את הדגש בעיקר, ממש על הקטע הראשון של הסוגיה, ככה דף ב' עמוד א', קצת לתוך ב' עמוד ב', ויש שם סוגיה שהיא רצף של תשמות, יש טבלה שתכף אתם תקבלו, אם תספיקו להתרשם מסוגיית התשמות בדף ב' עמוד ב', זה יהיה מעולה, ואת כל הכל אנחנו נכנס יחד בשיעור כשניפגש בעוד 40 דקות, בעוד 40 דקות.